אילו סודות מסתיר הטבח של קונפוציוס? קונפוציוס בקש שאני אכיל לאוכל שלי, אכלתי לו פיצה. מה אימא של סטלין חושבת על הקריירה שלו? רק 30 מיליון בני אדם, חלק לו! Nobody is perfect. ומה יש לפסיכולוגית של מרי אנטואנט להגיד? איך את מושחתת שאתה לא מאמין. קיציס ופרידמן עושים לכם היכרות אישית עם האנשים שעשו היסטוריה. זה רעיון פגזי! רק ילדי הוט יוצאים להרפתקה עם התוכנית החדשה של לוגי הידוענים. זה כל כך קול, זה כל כך זה כל כך, oh mama.